קשה להישאר אדישים כששומעים את תום בן ישי שרה ואת אסיה שמלווה אותה על הפסנתר. אני רונה ואנחנו שלושתנו מהאופרה הישראלית. אני רונה, אני זמרת צעירה באופרה הישראלית וכך גם תום. אסיה היא פסנתרנית באופרה הישראלית וקורפטיטורית שלנו. קורפטיטור זה בעצם פסנתרן שמעבר להיותו פסיכולוג ותומך נפשי, הוא גם עוזר לזמר האופרה הצעיר בכל שלבי הלמידה לקראת העלייה לבמה. כשאנחנו עולים לבמה ומבצעים אופרה, אנחנו מבצעים את האופרה עם תזמורת, והיא מנצח או מנצחת, ואנחנו צריכים להיות מוכנים לכל ההשלכות, מתי אנחנו נכנסים ובאיזה עוצמה לשיר, וקורפטיטור באמת עובד איתנו על הדברים האלה. אז חשוב שתדעו מהאנשים המופלאות, הכוח הנשי המדהים שיושב איתי כאן היום. תום בן ישי, מעבר לזה שהיא חברה נהדרת, היא אמנית גדולה, ובאמת שאני שומעת אותה שרה, אני שוכחת מכל טרדות היום. אני מאוד אשמח שתשתפי אותנו מה שרת ועל מה זה דיבר ואיזה מלחין, ואחרי שניכנס לתוך העולם של הפואטיקה הצרפתית, נזלוג לתוך האופרה הדיאלוגים של הקרמליטיות של המלחין פרנסיס פולנק. אבל לפני זה רצינו להתחיל בעצם בשנסון, ואני ארצה שתספרי קצת על הסוגה הזאת ועל מה שאת שרת. אוקיי. אז שלום לכולם, לכל מי שמאזין וצופה, ובאמת כיף להיות כאן היום. אנחנו פתחנו, למרות שהתכנסנו כאן כדי לדבר על האופרה הדיאלוגים של קרמליטיות מאת פולנק, אני דווקא פתחתי בסוגה אחרת שנקראת המלודי הצרפתי. השיר הראשון ששמענו נקרא לברסו, האריסות, וכתב אותו גבריאל פורה, אחד מגדולי המלחינים הצרפתיים של התקופה הרומנטית. וככזה, בתור מלחין כל כך גדול ומוכר, הוא השפיע מאוד על הכתיבה של כל מי שבא אחריו, גם פולנק שבא אחריו כמובן. השיר הספציפי ששרתי באמת מתאר סיטואציה
עצובה ויפה, שפעם הייתה נפוצה אולי יותר, אבל גם היום אפשר להיקשר אליה בדרכים האחרות, בעיקר במציאות שאנחנו נמצאים בה היום, ומתארת את הספינה שנוסעת אל תוך הים, כאשר על החוף נמצאות הנשים עם הילדים הקטנים שלהם בעריסות, ומחכות לגבר שיחזור אליהם מהים, והוא לא תמיד חוזר. אני מניחה שגם היום אפשר להתחבר לסיטואציה הזו ברפרנס הישראלי הנוכחי. מוזיקה אף פעם לא, בסופו של דבר, מאבדת את המשמעות שלה, כי כולנו חשים ומרגישים, ואנחנו יודעים מה זה לקוות לשובו של מישהו אהוב, ויודעים מה זה לאבד, למרבה הצער. ובמוזיקה יכולנו לשמוע איך פורה מתאר את רחש הגלים תוך כדי המסע של הסירה לתוך האופק. את רוצה לנגן לנו כמה תיבות? אפשר לשמוע ממש את הגלים העולים והיורדים, כשתוך כדי, עמוק יותר לתוך היצירה, הגלים הולכים ומתגברים ונעשים סוערים יותר ויותר, ובעצם מתארים את הסיכוי והסיכון לאובדן לקראת הסוף, האישה שתישאר או לא תישאר לבד. זה מתקשר באופן מאוד מצמרר לאופרה הקרמליטיות, גם מבחינה שטרמינולוגיה של הטקסט שקיים בקרמליטיות והדברים שהן מדברות עליהם, שתכף ניכנס לזה, וגם מהבחינה שגם הנזירות במנזר בקרמליטיות, הן מחכות לסוף פואטי, סוף של קתרזיס, של אמונה באל, שאם אני מאמין באלוהות, כנראה החיים יטיבו עימי. אבל הסוף שלהם הוא מאוד אכזרי, והם בעצם מוצאות להורג. ואני לא סתם מספרת לכם את סוף הסיפור, אני, יש לי אג'נדה מאוד מאוד רצינית, בתור זמרת אופרה, שצריך לדעת לקראת מה אנחנו נכנסים, גם בעולם המוזיקה וגם כשבאים לצפות באופרה, חשוב מאוד לדעת את העלילה ואת הסיפור, ואין בזה שום בושה. זה לא כמו סרט שאני לא יודע על מה מדובר, ואני מסתקרן. באופרה קל מאוד לאבד את עצמך. עכשיו, אני מאבדת את עצמי בתוך המוזיקה, אבל הרבה אנשים נרדמים באופרה, ורוצים לפתוח סוכריות מרעישות, ולא מבינים שיש משמעות נורא נורא גדולה על הסוגה הזאת, ואני לא שופטת אותם, אני פשוט חושבת שאם לא הכרת את הסיפור, אתה כנראה לא תישאר בתוך ה אולם בהקשבה מלאה, וככל שתכיר יותר את הסיפור, ככה יותר תהנה. עכשיו בחזרות לקרמליטיות, אנחנו מקיימים חזרות כבר חודש, ואני כבר מעל לשנה מתכוננת לתפקידים שאני שרה שם. אני מרגישה שכל יום שאני עובדת על התפקידים ועל המוזיקה, אני מבינה את האופרה יותר ויותר, ושכל יום עוד משהו חסר לי להבנה. עכשיו, הציפייה שדיברת עליה גם מוזכרת בעוד אופרה מהתקופה הזאת, מדאם בטרפליי, שגם היא מחכה שהאהובה יגיע, פינקרטון, והוא מגיע רק לקחת את הבן שלה ולהשאיר אותה שם מאחור, והיא מתאבדת. אז השאלה פה שחשוב לי לשאול את האנשים, האם גם הנזירות שמוצאות להורג לוקחות אחריות על ההוצאה הזאת להורג, או שמכריחים אותן? אני מרגישה צורך לספר לאנשים שמקשיבים לנו שלא כל האופרות מסתיימות ברע. ולמעשה, לא רק שהן לא מסתיימות ברע בהכרח, יש גם הרבה שמחת חיים בדרך. אז זה שרונה עשתה ספוילר גדול לסוף וסימה לנו שזה הולך להסתיים טרגי, לא אומר שלא תראו הרבה נזירות מאוד מאוד שמחות ממצבן, שמאוד נהנות מהחיים שלהן במנזר בדרכן, לצד נזירות אחרות שבאמת חוקרות את שאלת הפחד ה קיומי מהמוות וכל המהפכה הצרפתית שקורית מסביב. לא הכל רע תמיד. נכון, אני ממש מסכימה עם תום, וזה ממש מצוין שאנחנו כאן ביחד. אני גם ממש התעקשתי על זה, כי אני חושבת שכל סוג של קול של זמרת נורא לוקח אותה לפרשנות אחרת של העולם האופראי. אני קונטרלט, אני שרה את הדברים הרבה יותר מורבידים, הרבה יותר נמוכים, מחשפות, אני שרה את הנזירה. מר ז'אן היא הנזירה הכי זקנה בקרמל, והיא הכי מבוגרת, גם בבימוי הזה היא תהיה הכי מבוגרת, ותום שרה את קונסטנס, שהיא הנזירה השובבה הכי צעירה, ולא סתם הבאנו לכם את הניגוד הזה, אבל לפני שנדבר על האופרה, וכבר ממש אנחנו נכנסים לעלילה,
אני רוצה לזרוק אתכם לקטע קטן שנמצא גם באתר של האופרה הישראלית, אולי אפילו אחר כך אני אשלח קישור שיוכלו לשמוע את זה עוד יותר טוב. לשמוע את המאסטרו שלנו, אשר פיש, שהיה מנהל מוזיקלי באופרה הישראלית וחזר אלינו אחרי 15 שנה של הפסקה, שהוא עושה חיל ענק בעולם, כבוד גדול לעבוד עם האמן הזה, והוא מגיע לנצח על האופרה הדיאלוגים של הקרמליטיות. אז לפני שניכנס לסיפור, אני רוצה שתשמעו את האג'נדה שלו. הוא מדבר על זה שלפני 5 שנים כבר נסגר העובדה שאנחנו מעלים את האופרה עכשיו בארץ, באופרה הישראלית, ואיזה מטורף זה, שזה מתכתב לו כל כך מבחינה משמעותית עם מה שקורה מסביב, גם בשיר ההריסות, הדיברת על זה. בקטע שתשמעו אותו מדבר, תשמעו ברקע הקלטה של הסיום של האופרה, שאחר כך אני אשמיע אותה בנפרד, של אבה מריה, סלווה רג'ינה, סליחה, של הנזירות ששרות את הסיום, את התפילה שלהן לאל, וכל החזרות האחרונות אנחנו שרות את זה בידיעה, שכל כמה תיבות יהיה רעש של גיליוטינה, וברעש הזה בעצם נזירה מסוימת, היא נערף לה הראש והיא מפסיקה לשיר. האופרה הזאת זה בימוי מאוד ריאליסטי, אבל כן, הקטע הזה הוא דווקא הרבה יותר פילוסופי ועמוק, והנזירות לא רואים את הראש שלהם נערף, ובשונה מהרבה הפקות, הגיליוטינה היא לא מאחורי הקלעים, דווקא יראו אותה בפית, או ישמעו אותה יותר קרוב לקהל בפית. וכל פעם שיש גיליוטינה, הנזירה פשוט עושה תנועה שהיא בוחרת, שמתכתבת לה עם אובדן, מסתובבת לאחור, הולכת לכיוון הכוכבים שנדלקים, מעין שמיים מלאי כוכבים, ומצמיחה עם הידיים כנפיים, שמדמות הכנפיים גם שלה, וגם של הנזירה שעומדת במישור מאחוריה, ומקבלת את הכנפיים, ככה סימן לבאות שגם היא הולכת כנראה לא להישאר בחיים. אני רוצה שתשמעו מה הוא אומר, ואז אנחנו נתחיל לדבר על הסיפור. המוזיקה של האופרה הדיאלוגים של הקרמליטיות מאת פרנסיס פולנג, היא מוזיקה יוצאת דופן ביופיה. אבל מה שהייתי אומר, מאפיין אותה יותר מכל, איזושהי מוזיקה עצובה מאוד, בהתאם כמובן לסיפור. אני קורא לזה אדאג'ו למטרים של ברבר על 2.5 שעות, אבל יפה בטירוף. זה נדיר שאנחנו מתכננים העלאה של אופרה שנים לפני התאריך, ואז כאשר מגיע התאריך זה הופך להיות אקטואלי מאוד, כמו שזה בימינו. אני בזמן העבודה על הקרמליטיות חושב על החטופים, במיוחד על החטופות. ואני רוצה להקדיש את ההופעות שלנו של הדיאלוגים של הקרמליטיות לחטופות, ובתקווה שביום שנגיע להצגה האחרונה הן תהיה נקו אצלנו בבית. אז באמת זה היה קצת ממאסטרו אשר פיש. אני יודעת גם עכשיו שיש טקסט מאוד מעניין שלו בהארץ, שאני אנסה לשלוח הקלטה לכאן שתוכלו לצרף, של מאמר שראינו אותו והוא דיבר על האידיאולוגיה שלו בעניין, וגם הולכים לעשות לו רעיון ברדיו, אז ברגע שיהיה לי את כל המידע אני אעביר אותו הלאה ותוכלו אולי לערוך או לשלב, כי זה מאוד מעניין לראות מה מנצח חושב על יצירה שהוא בא לבצע, כי אני חושבת שזה משנה ממש את האופן שבו אתה מבצע יצירה. עד שהוא הגיע לחדר החזרות, אנחנו עבדנו בצורה מסוימת, וברגע שהוא נכנס, אז נכנסו טמפים חדשים, וקיבלנו נופח נוסף ליצירה. אז בואו נדבר קצת על הדיאלוגים של הקרמליטיות, גם אני וגם תום כאן אספר לכם, האופרה הזאת יקרה לשתינו. תום אפילו הספיקה להופיע באופרה הזאת, וכבר היא תספר. לפני שיהיה לנו קטע קטן שתום תדגים לנו, מדובר על אופרה שהולחנה בשנת 1957 על ידי המלחין פרנסיס פולנק, על קבוצת נזירות ממנזר קרמליטי בקומפיין, שהוצאו להורג תחת הגיליוטינה בזמן המהפכה הצרפתית. המהפכה הצרפתית בעצם גרמה לסיטואציה שאנשים שמתעסקים בדת ואנשים שהם נמצאים במנזר, צריכים בעצם לבחור האם הם נשארים נאמנים לדת שלהם או מוצאים להורג, כי בעצם כל בן אדם שהיה קשור לדת או רק מדבר עליה, היה פשוט מסתכן בחייו. כל העניין הזה היה של הנזירות, זה חיים סקפניים, חיים של מדיטציה, חיים של בחירה, בעבודה מאוד מאוד קשה ותפילות יומיומיות, שלוו אותן בעצם ל... מין קטרזיס של הנפש,
אבל הם לא ידעו שהם נמצאות בתקופה מאוד מאוד קשה מבחוץ. וחשוב להגיד על הדיאלוגים של הקרמליטיות, שזה כביכול מבוסס על מאורעות אמיתיים, אבל האופרה עצמה היא מעין סיפור מעשייה שמתחיל מדמות שנקראת בלנש, שהיא בעצם דמות שבאה ממשפחה אריסטוקרטית, שמחפשת את דרכה בחיים, ובעצם ככה מערכה ראשונה נפתחת, רואים את אביה ואח שלה, המרכיז דה לפורס, אבא של בלנש ואחיה, והם בעצם מחפשים דרך להניע את בלנש מהחיפוש אחרי הדת, כי אח שלה מוצא כתבים של הקודש בחדר שלה, ובלנש יודעת שהיא רוצה ללכת למנזר, להיכנס לתוך המנזר ולהיות נזירה ולעזוב את החיים שהיא רגילה אליהם. עכשיו, הסוף הוא מר, ואח של בלנש מנסה להניע אותה מזה. יש הרבה סיבות לסיבה הזאת להניע. יש כל מיני אנשים שטוענים שהיה ביניהם קשר אירוטי. יש שטוענים בכלל שאחיה של בלנש הוא בכלל הומוסקסואל. חשוב לומר שהמלחין פרנסיס פולנק הוא היה הומוסקסואל מוצהר והיה מארגן הרבה מסיבות ודברים חווייתיים כאילו בחיים הפרטיים שלו, והוא גם הרבה פעמים אני רואה אותו מצוטט מצ'ייקובסקי, שגם צ'ייקובסקי היה הומוסקסואל, הוא היה יותר בהחבא והתחתן עם אישה, וזה סיפור מאוד כואב. הרבה פעמים מלחינים ומוזיקאים מביאים את הסיפור האישי שלהם לתוך משהו שהם כותבים, וככה זה מתגלגל, וגם מבצע יכול להתחבר לדברים האלה. אז באמת אח של בלנש מנסה להניע אותה מללכת לכנסייה, הוא מבין שזה יכול לסכן אותה. אני אגלה ספוילר, כי אני אוהבת לעשות את זה. אבא של בלנש נערף לו הראש בהמשך האופרה, זה משהו צידי שאנחנו לא רואים או חווים, אבל הוא מאבד את חייו כתוצאה מכך ש... הבת שלו נכנסת לתוך אמונה ולתוך כנסייה, ובעצם היא מסכנת את המשפחה שלה, היא מסכנת את עצמה. אני לא אומרת את זה כעובדה, אני אומרת את זה כמה שקרה בסיפור, זה לא, אני לא מסכימה עם הדבר הזה, אני לא אומרת נכון או לא נכון, שאלה מאוד מאוד קשה. באופן כללי, אם אפשר להשתלב. ברור. באופרה הזו מיוצגים שני מישורים, יש את הסיפור חיים האישי של בלנש, שלה מול עצמה כבחורה צעירה שמחפשת בעצם את המשמעות שלה בתור בלנש בעולם הזה, שנשאבת לתוך הדת ומחפשת ומערכת היחסים שלה עם אח שלה והמשפחה שלה, ובמקביל לזה יש את היקום שלתוכו היא נכנסת, העולם של המנזר. כשבתוך המנזר יש אינטראקציות שונות לחלוטין מהעולם בחוץ, האינטראקציה בין נזירות, האינטראקציה בין ראש מנזר אחת שמתחלפת בשנייה, כאשר דמות האם הגדולה, שהיא באמת גם פורסת עליה את חסותה בסופו של דבר, כשאם אחת מתחלפת באחרת, ופתאום יש מאבקים פוליטיים בין ראשי המנזר לבין עצמם, מי לוקח את האחריות, מי בסופו של דבר מחליט מה כל הנזירות יעשו, כשהמהפכה הצרפתית נהיית יותר ויותר אינטנסיבית, ונהיית יותר ויותר מסוכנת לנזירות, בסופו של דבר הגורל של כולן נקבע על ידי נזירה אחת, ובמקרה של בלנש למרבה הצער, היה מאבק בין ראשות המנזר, שהוביל בסופו של דבר לכך שכל הנזירות הלכו אל מותן, וייתכן שאם נזירה אחת הייתה נבחרת להיות אמא מנזר ולא נזירה אחרת, האופרה הייתה מסתיימת אחרת לגמרי. זה לא מה שקרה. אז תום מדברת על אינטריגה מאוד מעניינת בתוך האופרה, ובאופרה יש הרבה אינטריגות, בין מרמרי, שהיא בעצם נזירה שאמורה לרשת את רשות המנזר אחרי שמדאם דה קרואסי, שהיא הנזירה הראשית, תכף נדבר גם עליה, מתה מחולי. אז כל הנזירות בטוחות שמרמרי הולכת לרשת את המקום ולשמור עליהם, הן מחוברות אליה והיא יד ימינה של מדאם דה קרואסי, אבל יש להם הפתעה, והן מקבלות שלטון אחר לגמרי ממה שהם ציפו, ומקבלות את לידואן, שהיא בעצם, היא בן אדם מאוד טוב, ויש לה כוונות טובות, היא מאוד מאוד נוקשה, אבל היא לא מרמרי. יכול להיות שהאינטריגה הזאת בוערת במרמרי, כי היא בהמשך בעצם זאת, שתעודד בהמשך האופרה את כל הנזירות להחליט, האם הן בוחרות למות, או לוותר על החיים שלהם בתור נזירות. עוד ספוילר, מרמרי היא לא נהרגת בסוף. מרמרי היחידה היא זו שלקחה את ההחלטה בעצם בשם כל הנזירות באותו המנזר שהן מעדיפות
לשמור באדיקות על הדת וללכת עם הדת אל המוות, על פני לוותר עליה ולחיות את המשך החיים שלהם כחילוניות. היא זו שבעצם דוחפת את כולן להחלטה הזו, כשהם המנזר האמיתית שנבחרה החיצונית שהביאו להן, לא נמצאת בשטח. ובסופו של דבר, ברגע שבו באמת כולן מוצאות להורג, היא לגמרי במקרה לא הייתה שם, לגמרי במקרה, תגידו כן, תגידו לא, מכוון או לא מכוון, אבל את האשמה על זה, אפשר לראות די בבירור במה שהיא אומרת באחת הסצנות לקראת הסוף, את האשמה היא תיקח כל החיים איתה. אז אני רוצה לגעת בנקודה הזאת. אני מאוד כעסתי על מר מרי, חוץ מזה שמי שמבצעת אותה באופרה שלנו היא ענת שרני, שהיא זמרת מדהימה, ובשבילה זה דיביו, דיביו זה בחורה לתפקיד כזה משמעותי ומרגש, דרמטי. מי שגם עושה לה קאבר לתפקיד הזה זה שי בלוך, שהיא מבצעת באופרה את מדאם דה קרואסי, שזה הנזירה החולה. זה מאוד מורכב, תכף נדבר על זה גם איך לומדים ומכינים את עצמך לתפקידים כאלה. אבל אני רוצה לדבר על מר מרי, אני מאוד כעסתי עליה. היא שכנעה את כולם לבחור האם הם מתות או לא, והיא בכלל לא הייתה שם, ואני התעצבנתי על זה לאורך כל החזרות, עד שיצא לי זכות מדהימה, בזכות באמת יוליה פבזנר מהאופרה הישראלית, שארגנה לכולנו מסע למנזר הקרמליטיות בחיפה. אני חיפאית במקור, ומאוד מאוד התרגשתי להגיע למנזר הקרמליטיות, ולפגוש נזירות מהמנזר, אמיתיות, חיות, נמצאות היום. אני לא האמנתי שאני זוכה לדבר הזה. הן נראות בדיוק כמו שאנחנו נראות בהצגה, למרות שלהן יש בגדים חומים ולנו יש בגדים אפורים. אוקיי, אפשר לתת על זה דין וחשבון. אבל הן ממש דומות לנו, והן גם בגילאים שונים, ולא האמנתי שבעיר שאני גדלתי בה כל החיים, מתקיים מנזר כזה. אני תמיד הייתי בטוחה שיש מנזר בדלית אל כרמל ליד המוחרקה, ועוד איזה מנזר בסטלה מאריס, אבל מסתבר שברחוב צ'רניחובסקי בחיפה, שווה אפילו להגיע לשם, לתאם איתם מפגש, זה לא פרסומת, באמת מעניינות. פתחו לנו את הלב ואת הנפש, וסיפרו דברים מאוד מעניינים. קודם כל, לפני שאני פה אגלוש, מר מרי, בזכותה, יש את הסיפור היום. כי אפילו שהסיפור פקטיבי, הייתה נזירה שנשארה לכתוב את הסיפור שקרה בזמן המהפכה הצרפתית. ועל הבחירות שלהם, כמובן שבמסגרת האופרה אתה מוסיף מידע זה או אחר ומטבל את העלילה בכל מיני נושאים, וכמו שאמרנו, יש גם את הסיפור בבית שלה, בלנש כבן אדם פרטי ובלנש כבן אדם קהילתי שרוצה להיכנס לחלק מקהילה, שהיא קהילה של נזירות, ואנחנו פגשנו נזירות. אז קודם כל, אני פגשתי את עצמי, כי פגשתי את הנזירה הכי מבוגרת. היא בת 68, לא כזאת מבוגרת לפי דעתי. כל הנזירות שם מגיעות מכל מיני מקומות בעולם, ומחליטות בחירה להיות נזירות במסדר קרמליטי. עכשיו, מבחינתם מדובר על נצרות, ומדובר גם על נצרות קתולית, אבל הם אפילו סיפרו לי שיש שם נזירה בשם נזירה מירב, שהיא הייתה יהודיה אורתודוקסית, שהחליטה לעבור בעצם בפטיז הדבלה ולהיות נוצריה, וככה במשך 9 חודשים הם נותנות לה תקופת מבחן, ואז היא נכנסת והולכת להיות נזירה במנזר. ובתור אחד שלומדת את התפקיד לאופרה, נורא רציתי לדעת, שאלה ממש מעניינת, איך הן חיות את החיים שלהם? וכמו החוצפה הישראלית, שאלתי אותם את השאלה הזאת. אז אני אשמח לגלות לכן, שאת זה אולי לא תראו באופרה, אבל נזירות קרמליטיות. מתפללות 7 פעמים ביום. הן קמות באזור 5:30 בבוקר. לאחר מכן הן מתחילות את התפילות שלהן, שהן ברווחים. כשהן לא מתפללות, יש להן המון שעות ביום של מדיטציה והתבוננות פנימית. זה מנזר שמדבר על המון הסתכלות פנימית. יש להם גם שעה ביום שהן יושבות אחת עם השנייה והן מתנצלות על דברים שהן עשו אחת לשנייה או לעולם. רוב היום שלהם מתבצע בשתיקה, פחות באופרה שלנו, באופרה אנחנו פחות שותקות. בכל זאת דיאלוגים של קרמליטיות, על מה הן מדברות כל כך הרבה? 2:41 נראה לי, לא כולל הפסקות, אני חושבת שהם יצטרכו פחות לשתוק שם. אבל השתיקה שלהם בסוף היא רועמת, כי הן מוצאות להורג.
אבל זה היה מאוד מאוד מעניין, הם סיפרו שהן עושות הרבה מאוד את השתיקות האלה כדי כל הזמן לשאול את עצמם על הדרך שלהם ועל ההתקרבות לאל. הם גם, בגלל שהם בחיפה, הם אמרו שאחת מהמשימות שלהן זה גם ללמוד עברית, וגם מאוד מאוד לגרום לערך של שוויון, הערכה ואהבת היהדות, שזה היה סופר מעניין, שנזירות קתוליות שמות לעצמם כתפקיד לגרום לאנשים שהם מתכתבים איתם להתחבר ליהדות ולאהוב את היהדות, לא מהמקום של התבוללות או לגייר, ממש לא מהמקומות הדתיים, מהמקום שזה משימה שלי, אני חלק מקהילה, אני אומנם מנזר, אנחנו קתוליות, אבל אנחנו רוצות עדיין לכבד את השלום והאחווה ואת הדייברסיטי, איפה שאנחנו נמצאות, סופר מעניין. מגיע להם באמת לנהל חלק מהתפילות גבר, שהוא מהמנזר בסטלה מאריס. אז אולי הזדמנות לעצור לרגע ולהגיד כמה מיוחדת האופרה הזו בשטח באופן כללי, כשיש בה כל כך הרבה דמויות נשים, זמרות, באמת כמות מאוד גדולה של תפקידים באופן כללי, מתפקידים גדולים כמו בלנש וקונסטנס ומר מרי, ומנינו עכשיו כבר בשיחה בינינו לא מעט שמות של נזירות, חוץ מהן יש נזירות רבות שעושות תפקידים יותר קטנים, ולדעתי דמויות גברים באופרה הזו יש שלוש, אני צודקת? נכון. יש את הכומר, את האבא, את האח. נכון. לדעתי זהו. יש גם עוד תפקיד גברי שהוא בעצם כמו, אני קוראת לו את התפקיד השליח, הבן אדם שבא כל הזמן להזכיר לצופים את המהפכה הצרפתית בחוץ, ולהיות העין הצופה שלה בחוץ פנימה, כי יש לנו את המשפחה של בלנש, את המנזר הקרמל, וגם את הדמות הזאת שמקשרת, אני גם אגיד לכם את השם שלה, זה בעצם דמות של נציבים של קצינים, אז גם יאיר פולישוק וגם פניני יבצעו את זה, והם גם לפעמים יהיו הסוער בבית כלא, ותכף נגיע לבכלל איך יש בית כלא. אז באמת אולי זה זמן טוב לעצור שנייה, ולהציג לכם את הדמויות באופרה, לפני שאנחנו ככה ממשיכים בסיפור. אצלי זה תמיד, אני אוהבת להכיר את הדמויות תוך כדי העלילה, אבל בואו נעשה שנייה עצירה, נספר על הדמויות, ואז אפילו נציג אחת מהן מיוחדת שיושבת מימיני. אז באמת יש לנו כאן את בלנש, שהיא הדמות שלנו שבאה מהמשפחה אריסטוקרטית ומחפשת את החיים שלה בתוך המנזר. את בלנש יבצעו באופרה שלנו הסולניות יעל לויטה ושקט סטרול. קוסטנס היא בעצם הנזירה הכי צעירה, הכי שובבה. אני אומרת, אני קוראת לה החבר הדמיוני הלא דמיוני של בלנש, כי כשבלנש מגיעה לתוך המנזר ומתקבלת אליו, היא צריכה איזו תמיכה, אז לרוב באופרה אתם תשמעו את הצמד הזה ביחד, במיוחד כשאנחנו נכנסים למקומות של בחינה, למה בלנש הגיעה למנזר, והיא פתאום רואה את קוסטנס, היא מפיחה בחיים, והיא רואה גם את הקהילה שבתוך המנזר, ולקונסטנס יש תפקיד ענק שאנחנו גם נגיע אליו בהמשך האופרה, שבאופרה שלנו, עם הבימוי לא נשאר נאמן למקור, ותכף נגיע לזה. תראה, אני ראיתי שגלגלת עיניים. מעניין. מעניין. יש לנו את מדאם דה קרואסי, אחד התפקידים האהובים עליי. את התפקיד הזה תבצע שי בלוך, המופלאה, תפקיד בעצם של הפרייר, שזה אם המנזר, זאתי שבעצם אחראית על ההצבעות שלהם, על ההתנהלות היומית שלהם, הראש, רשת המנזר, והיא באמת רוב מערכה ראשונה, מעבר להיכרות עם המשפחה של בלנש והאינטריגות בינה לבין אח שלה, רוב מערכה ראשונה היא מדאם דה קרואסי. יש חלק אחד ראשון שהיא מוצגת, והיא שואלת את בלנש, נשמה נדיבה, מה הביא אותך אלינו? ואני מצווה עליך לדבר בכנות. והיא חושבת שבלנש לא בא עם הסיבות הנכונות למנזר, אבל אנחנו עוד לא ניכנס לזה. ואחר כך, ההיכרות השנייה שלנו איתה במערכה ראשונה, זה כביכול כמה חודשים אחרי, באופרה הזמן רץ,
שהיא כבר חולה מאוד ומתה, וגם על הסצנה הזאת נדבר, זה אחת הסצנות הכי חזקות, ששואלת הרבה שאלות על האמונה באל ועל המוות בייסורים. עם האמונה ועל אף האמונה. אז זה מאדאם דה קרואסי. אני לא מצפה, אין בחינה בסוף על השמות, זה סתם שתהיו מוכרים. יש לנו את מאדאם לידואן, שאותה תבצע הסולנית אלה וסילביסקי. זה בעצם תפקיד של הפריאר השנייה, שהיא במערכה שנייה, כמו שאמרנו, ציפינו שמר מרי תיבחר להיות הפריאר השנייה, וזה בעצם לידואן שנבחרת. אמרנו שיש לנו גם את מר מרי, שהיא תבוצע על ידי ענת שרני, והיא בעצם יד ימינה של קרואסי, והקשר בין קרואסי לשאר הנזירות, כי קרואסי נורא מבוגרת, אז לא כולם הולכות ומדברות איתה, זה יותר מדברות עם מר מרי, שהיא ככה יודעת להפיק את מה שקורה במנזר, והיא נשארת שם עד הסוף, והיא בסוף זאת שכותבת את הסיפור. יש לנו את המרקיז דה לה פורס, שזה אבא של בלנש דה לה פורס, יונוץ פסקו הנפלא מבצע את התפקיד הזה, הבן שלו, שהוא יהיה פייר אנטואן שומיה, שהוא בעצם אח של בלנש, או המאהב של בלנש, זה הרבה הרבה שאלות. יש לנו את הכומר שיבוצע על ידי אנטוני ווב, וכאן אנחנו נכנסים כבר לנזירות, שהם תפקידים יותר משניים, מה שנקרא באופרה, אבל הם נורא נורא משמעותיות באופרה הזאת. הם לוקחות את רוב המזכרת מהאופרה, כי מסיימים איתם בעריפת הראש שלהן. אני רוצה להפנות את תשומת לבכם לזה שהקאסט מורכב באופן מאוד מאוד משמעותי מזמרים ישראלים, בעיקר זמרות ישראליות, גם עוד דבר שהוא לא בהכרח הכי קורה בנוף, וזה ממש דבר נהדר להראות את הכוחות הישראליים בהפקה אחת שבאמת מאחדת כוחות, ואם יורשה לי, גם נורא יפה לראות איך הדינמיקה של אחיות במנזר מתורגמת לדינמיקה של זמרות האופרה, שבסופו של דבר מעבירות ימים כללות, אני אגיד, לבלות ביחד בחדר החזרות עכשיו כמה חודשים טובים, וזו לא ההפקה היחידה שהן עושות ביחד, חלק כבר שנים ביחד מהסטודיו, אולי אפילו מהאקדמיה, והאינטראקציה הבין אישית של הזמרות מתורגמות לאינטראקציה של הנזירות, וזה נורא יפה לראות איך החיים מתרגמים לתוך האופרה והחוצה. נורא מרגש מה שאת אומרת, הרבה פעמים אנשים שבאים להקשיב, להזין לאופרה או לצפות באופרה, הם לא מוכרים עם כל אחורי הקלעים האלה, לא רק אחרי הקלעים של הסיפור, של הסינופסיס, או בשפה המקצועית אנחנו קוראים לטקסט אופראי ליברטו. הם לא מוכרים עם החיים שלנו, הזמרים. איך זה משפיע עלינו, מה זה גורם לנו, ומה שאת אומרת ממש מתכתב לי עם החוויה. את יכולה לקום ביום טוב עם אחת הקולגות שלך, וזה משתקף על הבמה, וביום פחות טוב, ולנסות לגרום לזה על הבמה, לשקף את הדמות שלך ובאמת את המחשבות שלה. וכשפגשתי את הנזירות, זה היה לי מאוד מורכב, כי הן כל כך מקבלות ומתנצלות, ולא הרגשתי שזה מאוד חופף. כאילו, אלינו באופרה, לא הרגשתי שאנחנו... יש מה ללמוד מהנזירות. יש מה ללמוד מהם, זה מה שאני אומרת, ואמרתי, אני אנסה, אולי ננחיל איזה שעת התנצלויות, או שעה של ויפאסנה באופרה, אבל לא יודעת אם זה יעבוד ספציפית להפקה הזאת, אבל כן במחשבה בראש. אני מרשה לעצמי אפילו להוסיף שמי שתגלם את בלנש, הסיבה לזה שאנחנו אומרים שני שמות כל פעם על כל תפקיד, זה בגלל שלא כל ערב אתם תראו את אותה זמרת. נכון. וכתלות באיזה ערב אתם מגיעים. אבל אחת הבלנשיות קוראים לה שקד, ואחת הקונסטרסיות, שקוראים לה שירה, למדו ביחד בבית ספר בעצם, בתיכון תל מיילין. ואני מניחה שכשהן היו תלמידות כיתה י', הן לא חשבו שיום אחד הן יהיו החברות הכי טובות במנזר בקרמליטיות, בעוד איזה עשור וחצי קדימה. החיים האופראיים הם חיים קסומים, מורכבים, עם המון המון הקרבה, גם על הבמה וגם מחוץ לבמה. אתה בעצם... שעות שלמות ביום, גם סופי שבוע, גם חגים, מתאמן גם בבית כהכנה. אתה כל הזמן בזה, ואתה לא מאמין שבהפרשים של כמה שנים, אתה כל פעם תיפגש במין מחזוריות כזאת, עם קולגות ואנשים שנפגשת בקודם, וזה נורא נורא מעניין, וזה נורא כיף לראות את הצמיחה הזאת, ומי יודע, את יודעת, הן מתחילות עכשיו תפקיד מסוים,
עוד איקס שנים הם יכולות לעשות תפקיד אחר באופרה הזאת, שזה דבר מופלא. גם אני, שאני עושה, הנה בדיוק הגענו אליה, למר ז'אן, האמא ז'אן, הכי זקנה, אני חולמת יום אחד לעשות את מדאם דה קרואסי, שהיא האמא הכי מבוגרת, שבאופן כללי זה מתאים לסוכול שלי, לקונטרה-אלט, אבל משיחה שלי עם אן שמפר, שהיא קואוצ'ית לשפות נהדרת, שהכינה אותנו לאופרה הזאת, היא אמרה שזו דמות שצריכה נופח משחק, כי וניסיון על הבמה וניסיון של סצנות ארוכות, יש לה סצנה של מדאם דה קרואסי, חצי שעה ברצף שהיא שרה ללא הפסקה. וזה לא רק העניין של הסטמינה המסוגלות שלנו, אלא באמת זה אחד המוות הכי ארוך שאני ראיתי לתפקיד נשי באופרה, אני לא מדברת על טנור. ודמויות אופראיות נוטות למות נורא לאט. מאוד לאט. היא מתה באמת חצי שעה, אבל זה חצי שעה מרתקת. אני גם תכף אספר לכם משהו מעניין על זה. אבל זה באמת מדהים. את רוצה שנחתוך לקצת מוזיקה? כן, אבל לפני זה רק אסיים עם הנזירות, רק שאני לא אשכח את זה. אז אמרנו, הנזירה ז'אן הכי מבוגרת, יש לנו הנזירה מטילד, אותה תגלם הזמרת ירדן קיפרמן. יש לנו עוד נזירות שאין להם שמות, שאותן תבצענה ברוטציה זמרות שונות ממקהלת האופרה הישראלית, מקהלה מופלאה ונהדרת, שהם נבחרו לבצע את התפקידים האלה, הם מנוהלות על ידי ניהול מוזיקלי של המאסטרו שלהם, איתי ברקוביץ' המופלא, ובעבודה משותפת עם לנה גרשוני הקורפטיטורית שלהם, וגם המקהלה של האופרה הישראלית, בנוסף לאלה שמבצעות הנזירות, יהיו מאחורי הקלעים בתפקידים של המהפכה הצרפתית והקולות מבחוץ וגם הקולות המלאכים במוות בסוף. אז לפני שנקפוץ אלייך, אני רוצה רק לסיים עם שאר הזמרים. יש לנו קצין, עודד רייך, זמר מדהים, שהוא בעצם יהיה לנו במערכה שנייה בהמשך של הבקלק, כשהנזירות מגיעות לקלק כי הן בוחרות לא לעזוב את המנזר. יהיה לנו נציב ראשון ונציב שני, אז נציב ראשון עדי עזרא ונציב שני פולישוק. יש לנו בעצם את הסוער פניני לאון גרובנר, ואת מיסיה ז'וולינו, שזה בעצם יואב אילון. זה תפקיד אדיר, זה תפקיד של 4 מילים, ובשביל זה נמצא כל האופרה. הוא נכנס במהלך המוות של מדאם דה קרואסי לתת לה כביכול תקווה אחרונה, היא רוצה תרופה, תגביל לי משהו רק שאני אצא מהמוות הזה, הוא אומר לה אין בעיה, ככה מרגיע אותה ויוצא, קול מופלא לזמר הזה, וזה מה שנקרא, אין תפקידים קטנים. זה מה שאני רציתי. ידעתי וחטפתי. אז עכשיו אנחנו נעשה פאוזה בדיבור, ואנחנו נקפוץ מהר קצת חזרה אחורה. סיפרנו לכם שבהתחלה אנחנו רואים את המשפחה של בלאנש בבית שלה, וכשבלאנש מגיעה לתוך המנזר, היא פוגשת את, עדיין במערכה הראשונה, את מדאם דה קרואסי. אנחנו מדלגים על המפגש הראשון שלהם, ואנחנו פוגשים את קוסטנס. אז תום, בואי תשאירי את הקטע של קוסטנס, ותספרי לנו קצת עליו, קצת עליה. אוקיי. תום בן ישי. בשלב הזה אנחנו צריכות להבין טכנית איך אנחנו משיגות את התווים. ונעשה את זה. אז בינתיים, בזמן שרונה מחפשת לנו את התווים, אני אספר לכם שכמו שאמרנו, בלאנש היא הנזירה הכי טריה במנזר. קונסטנס היא השנייה, היא זו שהצטרפה ממש רגע לפניה, ובגלל שבעצם שתיהן הכי חדשות והכי צעירות, הן מודבקות לעשות ביחד את רוב מלאכת המנזר אחת עם השנייה. ולא יכול להיות הבדל יותר גדול באופי בין בלאנש לבין קונסטנס, שקונסטנס היא באמת באה כנראה ממה שזה נשמע, ממה שהיא מספרת, ממשפחה שהיא קצת יותר כפרית, והחוויות שלה בחיים הן חוויות קצת יותר של לרקוד באסם עם כל החבר'ה מהכפר. בלאנש כמובן מגיעה מבית מאוד אריסטוקרטי, מאוד מסודר, מאוד נקי, איך נקרא לזה, והאורח חיים שקונסטנס חיה הוא מאוד מאוד רחוק ממנה, אבל במהלך האופרה ממש אפשר לראות כל אינטראקציה וכל תמונה שהן ביחד אחת עם השנייה, איך הן מתקרבות ומגשרות על הפער עד ממש סצנת המוות, שבה אם תטו אוזן ממש ממש טוב, תוכלו לשמוע שרגע, שנייה אחת לפני שקונסטנס נרצחת בעצם, היא שומעת את המוזיקה שמאפיינת את הקשר שלה עם בלאנש. שנייה אחת לפני המוות, היא מסתכלת עליה ושואבת ממנה את הכוח להמשיך. אבל במה שאני אשאיר עכשיו, נחזור המון אחורה,
זה פחות או יותר מתחילת המפגשים ביניהן. הן מכירות אחת את השנייה באופן מאוד מאוד גבולי, מאוד התחלתי, והיא בעצם מספרת לה על החיים שהיו לה בחוץ, וכמה כיף זה היה לרקוד באסם עם החברים בחתונה של האח. ונשמע את הקטע של קונסטנס. דרמטית. קודם כל, כשתום שרה, זה באמת מכניס אותך לאווירה. אפשר לשמוע במוזיקה כל כך הרבה צבעים, ויש מלחין שלא משמיעים אותו בארץ. אני בטוחה שכולכם יודעים על מי אני מדברת, וגנר. ווגנר, יש לי בשפה המוזיקלית שלו משהו מיוחד שנקרא לייט מוטיבים, שזה בעצם אומר שלכל דמות או לכל תפקיד יש איזה צבע מסוים של משהו מוזיקלי שכל פעם שהוא מופיע, הדמות הזאת מגיעה. גם פולנק משתמש בזה. אמנם הוא בא לשבור מוסכמות, והוא בא לעשות שינוי ולהיכנס יותר לכיוונים של אימפרסיוניזם, והוא חלק מבכלל שישה מלחינים, הם נקראים לסיקס, שהם בעצם מלחינים שבאים לעשות שינוי מאוד מאוד משמעותי בתקופה המודרנית של העולם המוזיקה. הרבה אנשים שהולכים לראות אופרה נורא מוכרים, או עם אופרות ברוק, או עם אופרות רומנטיות מהמאה ה-19, אבל אני נורא נורא מתחברת דווקא לאופרות שמלחינים מחדשים, אוונגרדים מהמאה ה-20-21, ופולנק הוא באמת אחד מהם, ואפשר לשמוע במוזיקה שלו, אין לה התחלה, אין לה סיום, אם משהו מתמשך מההתחלה של האופרה עד הסוף של האופרה, וזה הולך ונבנה ונבנה, זה מתחיל נורא נורא מודרני, וככל שאנחנו מתקדמים, זה הולך ונשאב למקומות קצת יותר של הרומנטיות, עם השפעות מצ'ייקובסקי, רחמנינוב. אתם תוכלו לשים לב לאופי של הדמויות בתוך אופי השירה. מה שאני שרתי עכשיו, הקצב של הדיבור, הקפיצות הגבוהות, מאוד מאפיין את האופי של קונסטנס, שהיא באמת מאוד דינמית ומאוד חיה. ובלנש תשיר בטמפו הרבה יותר איטי הרבה פעמים, לעומת זאת מדאם קרואסי, וזה בכיוון אחר ווקלי לחלוטין, צלילים הרבה יותר נמוכים, הרבה יותר ארוכים. האופי כתיבה מושפע לפי האופי האישי של הדמות. ממש ככה. וגם על העניין הזה של היפר-ריאליזם בכתיבה מוזיקלית, של הרצון ממש לבטא את כל הרגשות שלך באופן שאתה מבטא את המילה. זה ממש כתוב לך בתווים, אפילו ברמות שיורד המלחין לדיוק של תעשי את זה עם אוויר, תעשי את זה עם נשימה כבדה, תעשי את זה באופן כללי. והזמרים שהם שרים את זה, כולל את, ממש מבצעים גם בצורת כתיבה וגם בביצוע הקולי שלהם, ממש את הדמות ואת האופי שלה, אז אפשר גם בלי לראות, רק מלשמוע ולעצום את העיניים, שזו חוויה שאני בכלל ממליצה לכל אחד לעשות, בלי קשר לשום דבר, כשאתה מגיע לאופרה, ליהנות
מוזיקה, ולא רק מהבימוי, מהקולות שאתה שומע, מההבדלים ביניהם. כל המערכה הראשונה בעצם מציגה לנו את המעבר מהמשפחה, לדמות הנוקשה של מדאם קרואסי, שהיא בעצם, היא דואגת, למה? זה מאוד חשוב להגיד. מדאם קרואסי חוזה את המוות של הנזירות בחלום שלה, שהיא באילוזיות לקראת המוות, והיא שואלת את בלנש, איזה שם את בוחרת לעצמך? זה משהו שלא דיברנו עליו. נזירות שהן נכנסות עם שם מסוים למנזר, צריכות לבחור שם שמתקשר למשהו. ובלנש בוחרת שם שנקרא בלנש איסורי ישו. וקרואסי באלם, כי זה השם שהיא רצתה לבחור לעצמה בזמנו, אבל אז היא הבינה שאולי לא כדאי להיכנס לשם הזה, כי לשם יש משמעות ומתגלגל. אבל בלנש לוקחת על עצמה את השם הזה, זה לא השם האמיתי שלה, זה השם של הנזירה שלה, זה ככה מסר לבאות, והמערכה השנייה, היא בעצם לוקחת אותם להיכרות עם האם החדשה לידואן, ולכניסה שלהם בהמשך המערכה לכלא, כי הם הצביעו, כמעט כולן, וזו נקודה חשובה לפני הסוף, הם הצביעו כמעט כולן על הרצון שלהם למות בכבוד, ולא להפסיק את חיי הכנסייה. בסיפור, כביכול בלנש, חושבים שהיא זאת שהצביעה נגד, אבל היא לא. מי שהצביעה נגד זה קוסטנס, והיא גם מגלה אחר כך שהיא הצביעה נגד, היא בכל זאת הכי צעירה. אצלנו באופרה, הבימוי משנה את זה. ומי שמצביעה נגד זאת בלנש. זה הופך את הסיפור להרבה יותר מצמרר. זה לא הסינופסיס האמיתי, זה החלטה של במאי, וזה מראה את המשחקים בין בימאים לכותבי ליברט, למלחין. באמת חשוב להגיד את הבימאי שלנו, דניאל, שהוא בימאי מדהים, שעשה את השינוי הזה, ואז קוסטנס פה בא ואומרת, לא, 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 זאת אני, כי היא מגנה עליה, זה נותן נופח הרבה יותר אחראי לקוסטנס. ובסוף, בלנש, למרות שהיא לא נמצאת עם הנזירות בהוצאה להורג, היא מגיעה אל ההוצאה להורג, היא רואה את קוסטנס מוצאת להורג, והיא נכנסת גם היא להיות מוצאת להורג במערכה השלישית, שהיא מערכה פשוט קורעת לב. ואני רוצה לסיים את המפגש המרתק הזה שהיה כאן. אני לא יכולה לסיים בלי שתשמעו את הסיום של האופרה. אנחנו התאמנו עליה כל החזרות, סל ורג'ינה, אני מכירה את זה עוד מימי האקדמיה, שאתה לומד דברים לקראת היותך זמר בעתיד, דברים כזה שבכיס שלך. אבל אתם תשמעו מהתזמורת סכין, שבעצם כל פעם שנזירה מתה זה גיליוטינה שלוקחת את החיים שלה ועוצרת את הדמות מלחיות, המוזיקה כביכול ממשיכה אחרי, אז אני רוצה שתשמעו את זה. ולפני שאני אסיים, תום, יש לך משהו להוסיף? היה לי כיף, תודה רבה שאירחת אותי. האמת שיש לי עוד חיי שני דברים הכי קטנים להגיד, שממש חשוב לי להגיד שפולנק עצמו הוא זה שכתב בדיוק איפה הגיליוטינה טיפול. הקיועים הם קיועים מוזיקליים מתוכננים, זה לא אקראי וזה לא החלטת במאי, זה חלק מהמוזיקה. אז פולנק היה איש תיאטרון לגמרי בעצמו, ואפשר יהיה לשמוע את זה באופרה, ואני ממש ממליצה לכם באמת להקשיב, להתעניין ולחפש את המקומות שבהם פולנק בחר החלטות שהן תיאטרליות לחלוטין, הן החלטות של אופי, ולא רק של מוזיקה. הוא עשה את זה גם במוות של קרואסי, בנשימות האחרונות שלה. חשוב ממש לשמוע את זה, זה כל כך מעצים את החוויה. ואני עצמי, אמנם ביצעתי פה את קונסטנס, אבל אני בהפקה הזו לא אבצע אותה, תייצג את הדמות הזו, שירה, שיש לה קול יותר קליל משלי, שעוד יותר מבהיר את האופי הבהיר והבבלי של קונסטנס, אני חושבת שזה גם ראוי לציון. ואני בטוחה שאתם תהנו מאוד. אני באמת רוצה להגיד, להוריד את הכובע בפני האופרה הישראלית, המנכ״ל שלנו צח גרנית, ובכלל כל הקשורים לדבר, שלא מוותרים בתקופה כזאת על האומנות, ועל האנשים שבאים לשמוע ולהזין. זה כל כך חשוב, גם כשיונגש לכם האופרה מבחינה של הבימוי והטקסט המדהים שישראל הובל, המתרגם הנהדר שלנו, כתב, אין כמו להבין שהמוזיקה שומרת עלינו בחיים עם כל מה שאנחנו עוברים, וגם כשהאופרה מדברת דבר כל כך קשה, בסופו של דבר, כשאנחנו יודעים להתמודד עם קושי, אנחנו יודעים גם להתגבר עליו. ואני מודה על כל האנשים ששומרים על האמנות הזאת חיה, גם כשקשה מאוד לחיות. אנחנו מתפללות להחזרתם של כל החטופים. ואני באמת רוצה להודות לאסיה ולתום המדהימות שהיו כאן
איתי ולכם על האירוח, ואני מתרגשת שתבואו לשמוע את האופרה ומתרגשת לשיר בפניכם. אני רוצה שתשמעו את הסוף, סל ורג'ינה. ממש נשארות רק הנזירות הכי הכי מצומצמות, הכי קרובות לבלנש וקוסטנס, ותכף תשמעו רק את קוסטנס.
פה כבר כמעט, גם לי קשה לדבר, קשה לה כבר מאוד לשיר, גם שירה פצ'ורניק, ואני בטוחה שגם את שרת את זה, אי אפשר לשיר כבר פה, זה... אתה כל כך מתרגש, כל מי שלעדך כבר איננו, אתה נשאר לבד, זמרת בקושי מצליחה לנשום. שרה את השורה האחרונה שלה, מתפללת והיא רואה פה את בלנש, בלנש מגיעה אליה. היא לא תשאיר אותה לבד. ועכשיו בלנש מצטרפת אליהם. הבימה היא ביימת, זה נורא מרגש, שכל נזירה מתה עם פרצוף אחר בהשלמה או אי השלמה עם, ה... עם הרגע. בלנש הקריבה את החיים שלה, אבל היא מתה עם האמונה שלה. היא הולכת עם האמת שלה עד הסוף. תודה לכם, ומחכים לראות אתכם באופרה הישראלית. תודה רבה.